אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של בוחרים נדל"ן, אך הפעם, יונתן נעלם. אהלן אדר, ברוכה הבאה לתוכנית. אז הפעם רציתי לגלות איך הדברים עובדים מאחורי הקלעים, ובגלל זה הזמנתי אותך. רציתי להבין ממך מתי כדאי להתחיל להשתמש בתוכנה לניהול נכסים. אוקיי. אז לא משנה אם אתה משקיע, בעל נכסים, יזם או מנהל נכסים, מגיע השלב שבו כמות הנכסים שיש לנהל מצריכה שימוש בתוכנה לניהול נכסים. רוב האנשים מקלים נכס אחד שבדרך כלל מנוהל בוורד או באקסל. כשפרופיל הנכסים גדל, הם עוברים לנהל אותו בדרופבוקס או בגוגל דוקס. אוקיי, אז מה את בעצם ממליצה לעשות בנקודה הזאת? אוקיי, אז מה שצריך לבדוק זה כמה זמן אתה משקיע בניהול המידע ובפרופיל הנכסים שלך. מהניסיון האישי שלי, רוב המשקיעים מתחילים מנכס אחד, כשהמטרה היא לגדול. החוכמה היא לחשוב בגדול. לנהל נכס אחד כאילו אתה מנהל 50 נכסים. בעצם להתייחס לזה כמו עסק לכל דבר. תוכנה לניהול נכסים חוסכת המון זמן, מרכז את כל המידע במקום אחד, נגיש, אפילו מהטלפון הנייד. רגע, אז כמה הדבר הזה עולה בכלל? אוקיי, אז תראה, יש המון תוכנות בשוק, חלקן אפילו בחינם, או בתשלום חודשי נמוך. חשוב להתחיל עם הפתרון הנכון, כי להחליף מערכת באמצע זה לא פשוט, לכן בבחירת התוכנה הנכונה יש להגדיר את המטרות העתידיות שלך מראש, על מנת לוודא שהפתרון שבחרת יוכל לתמוך באוטומציה של המטרות האלה ולחסוך לך זמן. את חוזרת הרבה על הנושא של מטרות. את יכולה קצת להסביר מה זה אומר, לפרט מה זה אומר? אז ככה, מטרות יכולות להיות ניהול רשימת משקיעים, רשימת אנשי מקצוע, דיירים, פתיחת קריאות שירות, ניהול חשבוניות, קבלת כספים והעברת כספים אוטומטית, סינון דיירים, חתימה על חוזים, עוד הרבה דברים, כל אלה יכולים להתאמך על ידי תוכנה טובה. הכי חשוב, כשאתה מוצא את עצמך מבזבז יותר מדי זמן על ניהול הנכסים, זה הזמן להשתמש בתוכנה. במקרה של הוורטיס, שאנחנו גם יזמים, גם משקיעים וגם מנהלי נכסים, החלטנו להשתמש בתוכנה שנקראת Tenant Cloud, שמרכזת לנו הכל במקום אחד. מגניב, אז איך בעצם עובדים איתה? יום, בוא אני אראה לך. אז אחרי שהקמתם חשבון ומילאתם את פרטי החברה שלכם, הגדרתם אם אתם מנהלי נכסים או בעלי נכסים, אפשר להתחיל בהזנת הנתונים למערכת. המסך הראשי נותן לכם תמונה כללית על מצב הנכסים שלכם ומאפשר לכם לבצע פעולות. ניתן לראות כמה נכסים יש לכם, כמה מהם מאוכלסים, מה המשימות שיש לבצע היום, מאזן החשבוניות, ואפילו סינכרון עם היומן. אני עוברת פה בקצרה על כל הפיצ'רים של המערכת, בהמשך אני ארחיב יותר. יש פה רשימה של כל הנכסים, הנהלת חשבונות בסיסית, ניהול אנשי קשר, הפקת דוחות, ניהול קריאות תחזוקה, סינון דיירים, ואפילו בניית אתר לפרסום כל הנכסים שלכם. ניתן בקלות להזין נתונים על נכס חדש. אם עד עכשיו עבדתם באקסל, אפשר גם להעלות קובץ למערכת והנתונים יתעדכנו אוטומטית. בתצוגת הנכסים אתם רואים את שם הנכס והכתובת, איזה סוג נכס זה, אם הוא מאוכלס או לא, ואפילו מה מאזן התשלומים עבור אותו נכס. אפשר לראות מי הדייר, לצפות בחשבוניות, ציוד וקריאות שירות. ברמת הנכס ניתן לעדכן את כל הנתונים הרלוונטיים, כמו כתובת, מספר ב-MLS, מספר חדרים וכו'.